בין שיחות השלום, החלפת הנגיד ומתקפת הפוליו, נעלם מהשיח הציבורי אחד המאבקים החשובים שמתקיים בימים אלו, המאבק במתווה פראוור, שצפוי לנשל עשרות אלפי בדואים מאדמתם. היום הראשון של חודש אוגוסט הוכרז כיום זעם שני נגד התוכנית, אך התקשורת בחרה להביא לצופה הישראלי דווקא את הזעם כלפי הבדואים. במאקו פורסמה כתבת ענק שעושה דה-לגיטימציה לבדואים, הופכת אותם לעבריינים ומגישה לנו רשימת שבטים בדואים המוצגים כברוני פשיעה. נשאלת השאלה, למה דווקא ביום בו מנסים הבדואים להגביר מודעות ציבורית לתוכנית פראוור, בחרו במאקו לשלוף כתבת הכפשה שהוכנה מראש. בערוץ 10 עשו מאמצים להציג את המפגינים בהפגנת ההזדהות שהתקיימה בוואדי ערה כאלימים. עשרות עצורים, אבנים ומקלות שהושלכו לכל עבר, ועימות אלים בין כוחות משטרה למפגינים, תמונות שלא נראו כבר שנים באזור ואדי ערה. הכתב אלי לוי לא הביא שום עדות לאלימות עליה דיווח, על אף שמצלמות הערוץ והמשטרה נכחו במקום. האם ייתכן שערוץ מסחרי היה מעלים תמונות של אלימות כלפי שוטרים מצופיו, או אולי לא היו דברים מעולם? לעומת זאת, בכתבה נראית אלימות קשה של שוטרים כלפי מפגינים, שממנה מתעלם הכתב לחלוטין. האם התקשורת גם היא אינה מבינה כי תפקיד המשטרה להגן על המפגינים במקום להקותם? והנה עיוות נוסף. כאלף צעירים ערבים שהגיעו באוטובוסים מכמה מקומות בצפון הארץ, קראו קריאות נגד ממשלת ישראל, הניפו דגלי פלסטין ואל-קאידה. עברנו בקפידה על התיעוד מההפגנה, בדקנו מול צלמים ומפגינים שנכחו בה. לא ניתן היה לאמת כי דגלי אל-קאידה הונפו במקום. הייתכן שערוץ 10 מנסה לצייר את המפגינים נגד תוכנית פראוור כטרוריסטים? ולסיקור של ערוץ 2, כתב הערוץ מסביר לצופים מדוע המשטרה יורה גז מדמיע על אזרחים סמוך לבתי מגורים. ולאחר שהשוטרים יצרו חיץ בכדי למנוע את החסימה, החלו העימותים בין שני הצדדים, יידוי אבנים, ואז השוטרים נאלצו להשתמש באמצעים לפיזור מפגינים, וכך בסוף זה נגמר. 40 עצורים, מספר פצועים, גם מצד של המשטרה וגם מצד של המפגינים. האם זכור לכתב מתי הוא סיקר הפגנה של יהודים שרצו לחסום כביש ונורו בשל כך על ידי המשטרה? האם ירי על מפגינים לא מחייב את התקשורת להדליק לצופים נורות אזהרה ודווקא לבקר את פעילות המשטרה על האצבע הקלה על ההדק? לסיכום, מה לא הוצג לצופה בתקשורת? אף לא מילה על המשמעות של תוכנית פראוור עבור הבדואים ועל מה הם מפגינים? לא ראינו את שלטי המחאה של הבדואים, לא שמענו את קריאות המפגינים נגד התוכנית ואין עמם רעיונות. אין דיווח על עשרות הנפגעים שהזדקקו לטיפול רפואי כתוצאה מאלימות השוטרים, ואין דיווח על קיומן של הפגנות הזדהות שהיו ברחבי העולם עם הבדואים ביום הזעם. ומה כן הובא לצופה הישראלי? כותרות הסתה, תגובת המשטרה שמצוטטת בהרחבה על ידי הכתבים, ומסע אחיד של המפגינים אלימים. למרות פניות חוזרות ונשנות, לא התקבלו תגובות לטענותינו מערוצים 2 ו-10.